הסונטה השישית סובלת, בדומה לסונטה החמישית, מתסמונת סונטת התלמידים. נותנים אותה הרבה פעמים לתלמידים. מפני שהיא יותר כלילה, יש בה דברים שהם קצת יותר פשוטים לנגינה, לפחות בפרקים הראשון והשני. ולכן יש הרבה מאוד ביצועים לא כל כך טובים שלה. זה קורה ביצירות כאלה. דבר דומה קורה לסונטה החמישית, לכן לא יוצא לנו לשמוע אותה הרבה פעמים בביצועים רציניים. עדיין, השישית, יש לה משהו מאוד רענן ומאוד יוצא דופן. הרבה מאוד חוש הומור. ואני אתן לכם דוגמה לחוש הומור. אנחנו יודעים שבסונטות, בפרקים של סונטות, תמיד החלק האמצעי הוא פיתוח, הוא מפתח חומרים שהיו קודם לכם. אז בסונטה הספציפית הזאת, הדבר שמסיים את הצגת הנושאים, זה... שני דברים נורא מעניינים בסונטה הזו. ראשית כל, יש בה שלושה פרקים, אבל בצורה שונה מהסונטה החמישית, שבה זה היה פרק מהיר, פרק איטי נרחב, ואז שוב פרק מהיר, כאן בטהובן דווקא לוקח את הרעיון של פרק מחול. אותם פרקים מינואטים שתמיד הגיעו בתור פרקים שלישיים, התוספת שהגיעה מתקופת הברוק, והופך אותו לפרק האמצעי. אז זה מינואט שיש לו אופי מאוד קודר, הוא יותר כבד, אבל הוא עדיין בצורת א', ב', א', והוא מתפקד בתור שילוב של פרק איטי ופרק מחול, פרק שלישי. זה עושה שלו, אנחנו שומעים שוב, שלושה רבעים. אז מגיע הפרק האחרון, שהוא פרק מעצמן במיוחד לפסנתרן, שמה שבטהובן מנסה לעשות בו זה משחק מאוד מאוד מעודן על רעיון של כתיבה קונטרפונקטית בסגנון באך. אז יש לנו מעין פוגה בהתחלה. הנושא הזה, והוא הולך למקומות מאוד מסובכים ומאוד קשים בשביל הפסנתרן, מה שקצת הורס את היצירה בתור יצירה לתלמידים. אבל עדיין, זה עובד מאוד יפה, והיצירה כולה מאוזנת בצורה יוצאת מן הכלל. בעיקר היא כלילה ועם המון הומור. אם תחשבו על זה שהוא פרסם בתור סט את מספר 5 ששמענו בהתחלה, את מספר 6 שנשמע עכשיו, את מספר 7 שסיימה את הסט, אז יש לנו כאן שלוש סונטות שונות ומגוונות בצורה בלתי רגילה. כל אחת מהן מראה על צד אחר לגמרי של המלחין. הן לא נכתבו באותה תקופה. החמישית מאוד מוקדמת, השישית והשביעית נכתבו יותר מאוחר, השביעית מגיעה ממקום מאוד מאוד שונה מהשתיים האחרות, היא לא סונטה קטנה וקאמרית, היא סונטה גדולה.